היי, אני רוצה לספר היום על הסדנה שהעברתי לחנוכה. עדי טיילור מייד הזמינה אותי בעצם להעביר סדנה להורים וילדים, וכמו בהרבה מקרים אני בעצם יותר מאמן מאשר מלמד, וחשבתי מה היה התרגיל שאנחנו נעשה הפעם, וחשבתי ואז אמרתי בואו נחקור את השם משפחה שלנו, יהודה המכבי. אנחנו מכירים את המכבים, מביא הרבה גאווה. בואו ננסה לקחת את הסיפור הזה של שם משפחה, להכניס קצת תוכן, קצת משמעות, ובעצם ליצור תמונת חג, שזה היה הרעיון המקורי. אנחנו אמרתי, קל, אנחנו ניצור חנוכיה, סופגניה, סביבון ב-AI, ויהיה כיף ונלמד ככה על הדרך, ואז הוספתי לזה באמת החלק הזה של המשפחה. התנסיתי קודם כל בעצמי, והאמת שהייתי די מרוצה ממה שיצא. ובעצם כשהעברתי את הסדנה, הגיעו דברים מהממים. אז משפחת סמט, שמשתבר שהמשמעות זה סור, מירה ועשה טוב, עשתה את האימג' היפהפה הזה, אחרי כך נראה עוד אימג' שהיא עשתה. ויש לנו את משפחת רוזנברג שעשתה את הדבר הנפלא הזה. ואת משפחת סמט, שוב, שעשתה משהו ככה יותר חי, יותר דקורטיבי, יותר כחול לבן. כאן יש לנו את משפחת בנימיני, שממש גם גילתה עוד על המסורת ועל המקור של השם. ויצא להם גם הקוביות היפות האלה. בניה לוי שהביא את ככה מקדש הלוויים, היה מאוד יפה. משפחת פיין, עצי האורן, מחנוכיה שעשויה מכנראה אורן בלב יער אורנים, ממש יפה. רבינסקי, רב, לימוד תורה, אימג' שממש יכול להיכנס לכל ספר איור. משפחת הביטבול, שלפי GPT המקור זה נגר, אז עשתה חנוכיה. במקרה הזה זה לא הצליח לעשות 8 קנים, אבל כן לתת גם את השם שלהם. יש לנו את משפחת שמיה, אימג' שיצרנו בבינג ביחד, ככה ממש כל האלוהים, אז אני רואה את זה. קרוננפלד, כתר השדה, תראו איזה יופי, איך הוא הכניס גם את החיטה וגם את הכתר הזה סביב החנוכיה. באמת היה מרגש ומהמם, שחר שגם התנסה בלעשות סביבונים, ואני רוצה להזמין אתכם. זה הזמן ללמוד את כל הסיפור הזה של AI. אז הנה, לחנוכה עשינו את זה. בקרוב יש לנו פורים, אני יכול לחשוב על מלא תחפושות שאפשר רגע לחלום אותם ביחד. תחרויות של יצירת תחפושות ב-AI, אולי להלביש על עצמנו תחפושת ב-AI. ובכלל, הסוג הזה היותר אימוני, של להתנסות, אני בטוח שכבר שמעתם איזושהי הרצאה או איזשהו יוטיוב. אצלי מתנסים בדברים האלה. אנחנו מתאמנים ביחד. אני ממש אשמח לפתוח יחד איתכם את חדר הכושר הארגוני, ופעם, פעמיים, שלוש, כמה שאתם תחליטו, בשבוע, בחודש, בכמה שזה מתאים, לבית ספר, לארגון, לחברה, למשפחה, זה הזמן ללמוד את הדבר הזה, ואני מזמין אתכם להצטרף אליי למסע הזה. אני אישית מאוד נהנה ממנו, בטח כשיש כאלה תוצרים יפים. אז מי שרוצה ליצור איתי קשר, מוזמנים לעשות את זה כאן. זהו, בואו נתחבר.